אז אני מספיק, היום אני צריך פנדה, צריך דיסק. יהיה כזה. אז קודם כל אני לוקח את הדיסק. אז אני צריך גם טוש. אני צריך גם טוש. את זה לא חייבים לעשות. אני גם לא רוצה לעשות את זה, אני. איתן, תיקח את פרון שחור פשוט, זה יותר יפה. עכשיו אני לוקח אי פרון שחור. תן לו במבוק. Okay, bye.